טוב, ברוך השם, אשרינו שזכינו, הגענו לחומש חדש, חומש דברים, באמת, זה אחד החומשים. לפי דעתי, כל החומשים יפים, כן, כל התורה יפה, אבל חומש דברים זה באמת חומש שיש בו כל כך הרבה מוסר לעם ישראל, כל כך הרבה דברים מה ללמוד, כל כך הרבה תוכחות, כל כך הרבה, רואים את האהבה של הקדוש ברוך הוא, פה גם בחומש הזה כתוב, בנים אתם לשם אלוקיכם, כל כך הרבה מוסר, כל כך הרבה תוכחות, באמת. אשרינו שזכינו באמת להגיע למעמד הזה של חומש חדש, חומש אחרון, חומש דברים, באמת זה לא כולם זוכים לכזה דבר. כל יום לחיות עוד ועוד יום ועוד יום, באמת זה דבר שהוא לא יסולא בפז, וזה מטלה גדולה מהקדוש ברוך הוא, שאפשר כל יום ככה להתחזק, לעשות מצוות, להתפלל, להודות לקדוש ברוך הוא, להודות, לשבח, לקלס את בורא עולם, באמת זה לא דבר מובן מאליו. טוב, אז ברשות מנכ"ל הקדישה, ברשות כל הקדוש הזה, באמת, שבאו והגיעו לבית כנסת להסתופף בחצות השם. טוב, אנחנו חומש דברים. החומש הזה, זה בעצם, יש המון המון תוכחות לעם ישראל. משה מוכיח את עם ישראל, מייסר אותם במילים, אומר להם על כל העוונות שהם עשו, החטאים שהם עשו. אפשר ללמוד פה המון דברים עלינו, על עצמנו, על כל התוכחות משה מדבר פה. טוב, אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין דופל, ולבן מחצאות ודי זהב. 11 יום מחורב, דרך הר סיירת קדש ברנע. ויהי ב-40 שנה ו-12 חודש באחד החודש, דיבר משה בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם. טוב, פה בעצם הקדוש ברוך הוא אומר למשה לכתוב בחומש דברים, חומש חדש, להוכיח את עם ישראל, להוכיח אותם בתוכחות, להגיד להם את העוונות שהם עשו. פה, בפסוק הזה, בפסוק א', שאלה הדברים אשר דיבר משה, רואים את התוכחות שהוכיח אותם. מה זאת אומרת? כתוב שמשה הוכיח את עם ישראל בעבר הירדן. מה היה בעבר הירדן? היה עבר הירדן, איפה זה? בערבות מואב. חטא של מואב. הוכיח אותם בערבות מואב, מפרשים פה, שהוכיח אותם על מה שהם התלוננו. מה עם ישראל, הם התלוננו במדבר. מה הם התלוננו? מי יאכל לנו בשר? מי ייתן מותנו במדבר? מי יאכל לנו בשר? זכרנו את הקישויים אשר היו במצרים, את הקישויים, את האבטיחים, את השומים. שם במדבר היו מרכז, עיקר החטאים של עם ישראל היו במדבר. שם הם עשו את העגל במדבר, שם הם התלוננו, שם המדבר זה היה המקום שהוא היה מקום מאוד טמא, כי עם ישראל עשו בו הרבה אבונות. אז משה מסביר את האבונות. אז אבון אחד, האבון של התלונות של עם ישראל שמתלוננו, מי אכל לנו בשר, זכרנו את הקישויים אשר היו במצרים, מה היה להם במצרים? הביאו אותם עבודת פרך, את הילדים שלהם, מה עשו לילדים העבריים? אם היה חסר לבנה או משהו במצרים, הרי מה עם ישראל היו עושים? עם ישראל היו עובדים עבודת פרך, עבודה קשה, עבודה שמשבטת את האדם. עבודת פרך. הם היו בונים פירמידות, בנו את רעמסס, בנו פירמידות גדולות. אז כתוב, אם היה חסר, למשל, למצרים, אם היה חסר אבן לשים הפירמידה, מה היו עושים? היו לוקחים תינוק ישראל, והיו תופסים אותו בעודו חי, שמים אותו במקום לבנה, שמים אותו בפירמידה במקום לבנה, ואחרי זה לוקחים אבן גדולה, דופקים עליו. ככה, עושים אותו כמו לבנה, והילד הוא בעצם היה לבנה. היו שמים לבנה, היו שמים את הילד, ועוד לבנה על הילד, וככה שוחטים אותו, הורגים אותו. זה היה אכזריות נוראה. אז באמת, שואלים שאלה, מה עם ישראל כל כך הרבה התלוננו? מה היה לעם ישראל? התלוננו במדבר, עבדו עבודה זרה, חטא העגל, זה עבודה זרה. שעשו. ועוד עם ישראל עוד באים ואומרים, זכרנו את הקישויים אשר היו במצרים, את הביצים ואת השומים. באמת, זו תמיהה גדולה לעם ישראל, אבל בסדר, כתוב בגמרא, לא זוכר באיזה גמרא, אבל כתוב בגמרא, שלא, לפי דעתי עבודה זרה, שלא עבדו ישראל עבודה זרה, לא חטאו בעגל, לא עבדו עבודה זרה, כי עם ישראל יודעים שהעבודה זרה אין בה ממש. הרי לפני שנייה, מי הוציא את עם ישראל ממצרים? לפני שנייה, הקדוש ברוך הוא בא, על ידי משה, משה היה שליחו של הקדוש ברוך הוא, ומשה נתן 10 מכות במצרים, דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה חושך בחורות. הרי לפני שנייה היה ניסים ונפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה. אז מה עכשיו פתאום ישראל עובדים עבודה זרה? מה פתאום ישראל עכשיו משתחווים לעגל, אומרים אלה אלוקיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים מבית עבדים? מה פתאום משתחווים לעגל? כאילו מה, הרי לפני שנייה ראיתם ניסים ונפלאות, את כל המכות שעשו, כל הניסים העצומים, כל השידוד הטבע, זה הרי דברים לא טבעיים מה שהיה שם, כל הדברים שהיו שם זה לא דברים טבעיים. אז מה ישראל עבדו עבודה זרה? אומרת הגמרא, לא עבדו ישראל עבודה זרה, אלא להתיר להם עריות בפרסיה. עם ישראל יש יצר חזק מאוד, יצר הזנות. אומרת הגמרא בחגיגה, כותבת שם שיש שתי יצרים חזקים לאדם, שנפשו של אדם מחמדתן. אומרת הגמרא, גזל ועריות, נפשו של אדם מחמדתן ומתאווה להן. גזל ועריות
זה שתי דברים באדם, שתי קניינים, שתי מידות באדם, שהאדם מאוד רוצה גזל ועריות. עכשיו מה? מה, לעם ישראל, כאילו, אנשים יש להם רצון לגניבה, אתם רואים אנשים שעכשיו רוצים לגנוב, כאילו, לא יודע, אין יצרה לגניבה. אז מה זה גזל? גזל, יש הבדל בין גניבה לגזל. גניבה זה בעצם בלילה עושים גניבה, נכון? גנבים עובדים בלילה, גונבים בלילה. גזל, מה זה גזל? גזל זה בעצם גניבה, אבל שהיא ביום, שרואים את זה. מה זאת אומרת? מה זה גזל בעצם? למשל, אנשים מאוד רוצים לקבל דברים בחינם, אז לוקחים הבית בלון איזה מגבת, איזה זה, אנשים רוצים דברים בחינם. זה גם נקרא גזל, כי אדם, נכון שאדם שילם בבית מלון, שילם על כל מיני דברים וזה, אבל על הארוחות והכל, אבל הוא לא שילם על הוילונות של הבית מלון, הוא לא שילם על המגבות. אנשים מאוד רוצים דברים בחינם, והרבה פעמים הם גוזלים, אבל לא, זה הנפש האדם מחמדה, רוצה גזל והריות. אז כתוב שישראל השתחוו לעגל בגלל שהם רצו עריות, רצו את כל להתחתן עם דודה, להתחתן עם זה, לא רצו את כל האיסורים האלו, לא רוצים מגבלות, לא רוצים שיחולו עלינו איסורים. טוב, אז פה בעצם בחומש הקדוש הזה, אנחנו בעצם, כל החומשים קדושים, אבל החומש הזה זה כל כך הרבה תוכחות שבאמת מדוקים מדבש ונופת צופים, שמשה מוכיח את עם ישראל, מוכיח אותם על התלונות, מוכיח אותם על החטא של בנות מואב, שעם ישראל באו והשתחוו, ושעם ישראל באו ובאו על בנות מואב, בנות מדיין, כל הדברים האלו, את החטאים של חטא המעגלים, מה זה בן פרן? בן פרן הוא בן תופל. הרי כתוב, אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן. מה זה פרן? מה היה בפרן? בפרן היה חטא המרגלים. מי זוכר מה היה בחטא המרגלים? תקציר קצר. שלחו מרגלים, משה שלח מרגלים. איזה פרשה הזאת? פרשת שלח לך. שלח לך אנשים, ויתו את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד מכל שבט, תיקח לך איש אחד, תיקח אנשים חשובים, שילכו ויתו את ארץ כנען. מה היה החטא הנורא בחטא המרגלים? מי זוכר? חטא המרגלים היה החטא שבאו 12 מרגלים יצאו, 12 מרגלים יצאו, 10 מרגלים באו והוציאו את דיבת הארץ. אמרו, הארץ הזאת לא טובה, יש הרבה בעיות בארץ הזאת, הארץ הזאת לא טובה, הוציאו את דיבת הארץ רעה, אמרו, בני ענקים היינו שם, ואיך אפשר לנצח אותם, הוציאו לשון הרע על ארץ ישראל, ובעקבות כך, אז נגזר על כל המרגלים האלו מוות קשה, מה המוות? הלשון של כל העשרת מרגלים התארכה, הלשון שלהם התארכה, הגיע עד הטבור שלהם, עד הפופיק, הגיע עד הטבור, ומתו, וככה מתו ככה. מוות קשה על זה שהוציאו דיבת הארץ. אז משה מזכיר פה את החטא של המרגלים שהם עשו, וגם אז נגזר בחטא המרגלים, כל בן אדם שהוא מגיל 20 עד גיל 60, אם אני לא טועה, עוד גיל 50, נגזר שהם לא ייכנסו לארץ. כל מי שהסכים המרגלים ואמר, כן, מה זה, אנחנו מאמינים למרגלים, מה שהמרגלים אומרים זה נכון, איך אפשר להגיע לארץ ישראל, איך אפשר לכבוש את ארץ ישראל, מה זה הדבר הזה? מה הקדוש ברוך הוא הזה לוקח אותנו פה ורוצה להרוג אותנו בארץ ישראל? מה זה? עדיף היית משאיר אותנו במצרים, ולא נצטרך להילחם עם כל הבני הענקים, כל עוג מלך הבשן, כל האנשים המפחידים האלה. מה? למה שנילחם עם כל האמורי, החיבי והיבוסי? טוב, היית משאיר אותנו במצרים. אז יש את חטא המרגלים שהוציאו דיבת הארץ, ונגזר על עם ישראל מיטה שלא יכנסו לארץ, כל בן אדם שהוא מגיל 20 עד גיל 60, ובין תופל ולבן וחצרות. מה זה תופל ולבן? מה זה לבן? החטא, זה כתוב, הרי משה אומר, ובין תופל ולבן. אז לבן זה בעצם שהתלוננו על המן. ככה מפרשים, שהתלוננו על המן. עם ישראל התלונן על המן, אמר, מה זה המן הזה? אנחנו רוצים, כי אנחנו רוצים בשר, רוצים זה. כמה אפשר לאכול מן? לא משנה שהמדרש אומר שהמן שהיה לעם ישראל, זה היה המן בכל הטעמים. כך אומר המדרש, המן, הלחם שירד לעם ישראל מן השמיים, היה לו את כל הטעמים. דם, היה לו את כל הטעמים, טעם של חביתה, טעם של, איזה טעם שאדם רוצה, טעם של כבד, טעם של זה, כל הטעמים היו. אבל התלוננו על המן, עוד חטא גדול שעשו, התלוננו על המן שהשם נתן להם, התלוננו על הלחם הזה, אמרו, לא רוצים את זה, מה זה הדבר הזה שיביא לנו לאכול בשר? באמת הקדוש ברוך הוא אמר, ניתן לכם בשר עד אשר יצא מאפיכם. ניתן לכם בשר עד אשר תקיעו את זה. וחצרות, מה זה חטא של חצרות? שכתוב פה, ובין תופל ולבן וחצרות ונזהב. מה זה חצרות? חצרות זה בעצם מחלוקת קורח. מחלוקת קורח בלתו, 250 ראשי סנהדרין, גדולי עולם, רבנים עצומים, אנשי שם, קראי מועד אנשי שם. מה זה אנשי שם? שידעו את שם, השם המפורש, יוד כבבקי, אבל יש בזה עוד כמה דברים, ידעו את שם השם המפורש, ויכלו ממש לעשות עם זה ניסים ונפלאות. מי שיודע את שם השם, זה דברי קבלה. מי שיודע את שם השם, יכול לעשות ניסים ונפלאות ממש, להחיות מתים, לעשות כל מיני דברים מאוד מאוד גדולים. היו
היו אנשים עצומים, 250 דיינים עצומים ראשי סנהדראות. אז היה את האבון של מחלוקת קורח, שהתלוננו על הכהונה, ועל זה שמשה הוא מלך, שקורח רצה את המחלוקת הזאת, ודי זהב. מה זה החטא של די זהב? די זהב זה חטא העגל. עבדו עם ישראל עבודה זרה, חטא העגל, ועד היום, כתוב שעד היום אנחנו משלמים על חטא העגל. עד היום, כתוב שכל האיסורים שיש לאנשים היום, יש בזה גם קצת על חטא העגל. כתוב שאדם שמניח תפילין, אז הוא גם בזה מחפר על חטא העגל. עד היום משלמים על חטא העגל, זה חטא כל כך נורא והיום. אז פה בעצם, פה אלה הדברים שדיבר משה לכל ישראל, בעצם פה, כל הפסוק האחד הזה, משה פירט לעם ישראל את כל החטאים שלהם. פירט להם ברמז, מה עשיתם בתופן, מה עשיתם פה. הוא פירט להם את כל החטאים שעשו, התלונות. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יתן לנו, שרק נגיד תודה, שרק מה שיש, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, השם ישלח לנו את הגאולה השלמה, ייתן לנו לשמוח, להיות שמחים, לעסוק בעבודתו יתברך, וישלח לכולם ברכה והצלחה, וכל מה שירצו נצליח, כל מה שנעשה נצליח, כן יהי רצון, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.